מה קורה להם? תראו איך הם שלמות, פשוט אחד אחד. אחד אחד יוצא, והם לא מתרסקות. תראו. הם לא נמחות יותר נכון. אז רגע, חכו שנייה. אני... אני חסה לו מלח. וגם קצת טיבול. אפשר להוסיף על זה קורקום, מי שרוצה שזה יהיה קצת צהוב. לי מספיק לי ככה, הצהוב של התבלינים, הקורקום ששמתי פה בתבלינים, זה די. אפשר להוסיף מי שמעוניינת. גם קורקום שזה בריא, אז אפשר באמת לשים אותו בכל תבשיל, זה רצוי. רגע, אני אראה אם יש לו מלח או לא. סליחה שאני מסיטה אתכם מהמסך, כי אני מיד אחת. אז זה ממש בשל טוב, ממש טוב. ממש בשל טוב ושלם. לא צריך הרבה מים. מי שרוצה שזה יהיה קצת מימי, יכולה להוסיף מים, רק בזהירות שלא יהיה לה דיסה. ואין קצת, אז זה לא כזה נורא. הבנתם את העיקרון. וזהו, אז זהו. פה, מי שרוצה קצת חרף, כפי שאמרתי קודם, יכולה להוסיף ממש חתיכות של פלפל ירוק, ככה בקטנה למעלה, ולחסות הסיר, וזהו. פה מבחינתי נגמר הבישול. אני אוהבת את זה ככה, לא מימי מדי. וזהו, אז שיהיה לכם בתיאבון. אני הולכת לאכול עכשיו. עם אינג'רה חמה ולהתראות בסרטון הבא.